מומנט ההתנגדות חישבנו, עכשיו אנחנו כאן. חשב את המומנט המקסימלי שחתך יכול להתקבל, והתחשב בכפיפה בלבד, כך שהמאמץ הקיים לא יעלה על המאמץ המותר. ומה רוצים מאיתנו כאן? האם אנחנו צריכים לפתור קודם כל את התגובות? לא. יש לנו נוסחה של מומנט תסבולת, שזה בעצם יכולת נשיאת החתך, ואנחנו כבר יודעים את הרכבה, ובואו נעשה את זה. הנה הנוסחה. תסבולת החתך, בעצם מה המומנט המקסימלי שהחתך יכול להתקבל, והם ציינו לנו בהתחשב בכפיפה בלבד. למה? כי הנוסחה הזאת היא בעצם עוסקת במאמצי כפיפה. יש לנו שם כוח צירי, אנחנו לא לוקחים אותו בחשבון, מבקשים מאיתנו כאן להתחשב רק בנוסחה הזאת במאמצי כפיפה, ולכן מה שאנחנו נעשה, פשוט נציב את הנתונים. אז המומנט המקסימלי שנוכל לקבל, סיגמה של המאמץ המותר זה 160 כפול, איזה WX? אנחנו קיבלנו 2. באיזה WX ניקח? את המינימלי, את הקטן. למה? כי אנחנו מחמירים, אם אנחנו ניקח את הגדול, המאמץ בסיב העליון יהיה גדול מ-160, ולכן אנחנו לוקחים את הקטן ומתחשבים בקטן כדי לקבל את המאמצים שלא יעלו על 160, ולכן כאן אנחנו בוחרים את המינימלי, את הקטן, כל זה לחלק ל-10 בשלישית. שימו לב, יצא לנו מומנט מקסימלי שהחתך יכול לקבל של 120.1 קילו ניוטון מטר. זה המומנט המקסימלי שהחתך יכול לקבל בלי קשר לכוחות הציריים. בואו נראה מה רוצים מאיתנו בסעיף הבא.